פגש? אני בדיוק יושב פה עם החברים, דיבורים וחילויות של גברים, את יודעת איך זה. אני אדבר איתך יותר מאוחר. די, אני מס לי מהפרה הזאת. יאללה, חפרה לי, בואו נתקדם. אני פרה? דרך אגב, אין לך מושג איזה מסריחות הן, כן? אחי, זה רק נראה לך כאילו הכל טוב ויפה ו... אני תקת את השיחה, יא אידיוט! אני חייתי עם כאלה. אחי, מסריחות בטירוף. מסריחות בטירוף. מה שכן, אני אוהב אותן. רואי, אני שומעת הכל, חתיכת אפס! בגלל זה נוחות ככה ביחד, מתחברות אחד לשנייה. איזה קטע זה, יא אללה. חברות? מה, מתכוון אליי ואל יאיר? מצאת מינו, אחי. אין בעיה. האשראי שלך פה, חתיכת אפס. וואי, אני הולכת לחגוג לך על האשראי, מטומטם. יאללה, הבנתי, חיית בקיבוץ, אתה אוהב פרות אחי, תעבור לסרט. צודק, צודק אחי, צודק כל הצוות. יחלאו לאו, יחלאו לאו, איזה קצב, יחלאו לאו, יחלאו לאו, זה מהלב, יחלאו לאו, אתכם אוהב. עוד רק התחלתם. יחלאו לאו, זה מהלב.